זו הפגנה מרגשת, כי מרגש לפגוש כאן את העובדות ואת העובדים שפעלו במאבקים לאורך השנה האחרונה. המטפלות הן מחנכות ומדריכות של ילדים בצעדיהם הראשונים בחיים, מאכילות ומטפלות, מנקות את כל סביבת המעון, וכל זה רק בשכר מינימום. אני מקווה שיותר ויותר עובדות ועובדים יהיו מודעים לזכותם ואפילו חובתם להתאגד. כסף לשכונות, קולות, נחלויות. ארגון עובדים באחד במאי זה גם סולידריות ושלום והתנדבות לדיכוי באשר הוא. אנחנו נלחמים למען חופש עיתונות, אנחנו נלחמים למען סולידריות ואחווה, אבל הממשלה והאהרון מפחדים מאיתנו. אנחנו רואים את הממשלה שמנסה להשיג את מההתחייבויות שלה לעובדים ולתת עוד לבעלי האהרון. מול הדברים האלה אנחנו עומדים נחושים, מוכנים לנקוט בצעדים, מוכנים לעמוד אחד ליד השני בסולידריות, במאבק למען שלום, שוויון וצדק חברתי. בוא נהיה מנוצלות, כל הכוח לעובדות. זהו מבוי סתום של ממשלה רעה שרוצה להמשיך ללכת בדרך הרעה, רוצה להמשיך את ההפרטות, רוצה להמשיך למכור להם את המשאבים ואת החברות. למה? כי הם החברים שלהם. לא אתם הבעלי ההון ולא הממשלה הם החברים שלנו. הממשלה הזו מכריזה מלחמה על העם.